נמצא איתנו כאן האדריכל רמי וימר, שזכה בקטגוריה של בנייה ציבורית בחוץ לארץ לשנת 2008. היי רמי, אני רוצה לברך אותך קודם כל על השחייה שלך, זה נראה נשמע ונראה נורא מרגש, ולשאול אותך איך אתה מרגיש. אני מרגיש מאוד מעניין. התחושה של לעשות עבודה בחוץ לארץ ולזכות בערכה עבור אותה עבודה היא לא רגילה, היא לא שגרתית, משום שבסופו של דבר אנחנו אדריכלים ישראלים שפועלים בארץ, ופתאום אנחנו נחשפים לדברים שאנחנו לא מכירים בחוץ לארץ, ומביאים את היכולת, את הידע שלנו, למקומות שלא תכננתי אותם. ואנחנו גם זוכים להערכה שם, וכל התחושה הזאת מביאה אותי למין התרגשות מאוד מעניינת, כי בסופו של דבר זאת התגשמות של איזשהם חלומות לראות את העבודה שלך לא רק במקום אחד אלא ביותר ממקום אחד, במקרה הזה גם בחוץ לארץ. אני עושה כרגע בחוץ לארץ מספר פרויקטים שכולם הם מאוד מיוחדים, משום שהם מתמשכים על פני מספר שנים ואני מתחבר אליהם, וכל אחד בצורה אחרת, וכל אחד הוא מעניין באופן שונה, וכל אחד מביא גם פירות אחרים, ואת פוגשת גם אנשים אחרים וסביבות חדשות, וכל אחד מהם הוא שונה. אנחנו בעצם בישראל חלק מהכפר, הכפר הגלובלי הזה, כי ארכיטקטורה היום אפשר לראות גם בארץ וגם בכל מקום אחר בעולם באותה מידה של דמיון, של קווים שהם ביחד עושים עבודה שאנחנו יכולים לראות אותה כמאוד מיוחדת. המגמה של בנייה ירוקה היא מגמה שלאט לאט תופסת גם בחוץ לארץ, ואני מביא אותה לאותם הפרויקטים שאני עוסק בהם בצורה לא כל כך מהירה, אבל איטית ומתמדת. ואני חושב שבסופו של דבר אנחנו נצליח עם המסר הזה גם כן.